האמת היא שהצעד הגדול הבא היה טנק מצוות שאת פוגשת בניו יורק. אחרי הצבא את לומדת במדרשה בבית ברל, ואז את נוסעת בעקבות מלגה ללמוד בניו יורק, ושם יום אחד את הולכת ברחוב ופוגשת טנק מצוות של חבדניק. מה עשה לך את זה שמה? אני חושבת שהמילים העבריות. המילים העבריות שהיו על הטנק. על הטנק, היו רשומות מילים בעברית, והלב שלי הרי נמשך למילים. התקרבתי. ואז בא בחור חבדניק, וזה היה ערב שבת, זה היה יום שישי, ככה אחרי הצהריים. שאל אותי אם אני נשואה, ואמרתי לא, אני רווקה, וברך, ושאל אם אני מדליקה נרות, נתן לי את הפמות הזה. וזה עזר. עד היום, הנר הזה הפך, האור הזה הפך לאור גדול. ולימים שמה בארצות הברית את פוגשת את מי שיהפוך להיות בעלך. בספר הראשון את מספרת שאתם קונים יחד זה תנ"ך. נכון. ואז אתם נישאים ומחליטים לחזור בתשובה. נכון. איך מגיבים אבא ואמא? אני חושבת שהם היו בהלם, מהכל. הם לא ציפו שמישהי, בת שנוסעת לארצות הברית, זה מה שיקרה לה, תחזור בתשובה, אם כבר הפוך. נכון, קודם כל נסעתי לבד. וכמובן שנסעתי למטרת לימודים. כל מה שקרה אחרי זה, מעט השם, נסעתי למטרה אחת, חזרתי משהו אחר. זאת אומרת, חזרתי עם בעל, עם חיים לגמרי אחרים. בכלל התכוונתי לחזור לתל אביב, לא יכולתי לחזור לתל אביב, כי כבר נכנסתי למשפחתיות ולסגנון אחר של חיים. אז מה אבבים אמרו? את זוכרת איזה משפט מיוחד שנחרט לך? תראי, אני זוכרת שהיה להם לא קל. ובמיוחד במראה החיצוני היה להם קשה השינוי. אבל כולם התרגלו לזה במהלך השנים, ואפילו התאהבו בזה בכל מה שהיה לנו להציע. וכמו שקורה במשפחות, שהילדים חוזרים בתשובה, אצלנו הקשר לא ניתק אף פעם. תמיד היה חזק, טוב, אוהב. וגם, אני לא חושבת שאני כזה השתניתי. זאת אומרת, הייתי גם די דוסה גם לפני שהייתי דוסית. זאת אומרת, לא הלכתי מאיזו קיצוניות נוראית לקיצוניות שנייה. באמת, קיים שינוי אולי בחיצוניות, אבל אף פעם לא הפסקתי לעשות כמו אורי זוהר, שבאמת הלך מדבר אחד, מפעילות של קולנועית וכל זה, ויתר על כל זה למען ראיתי בשבוע שעבר סרט עליו. והוא כל כך מדהים, וחצי מחייו הוא חי ככה, וחצי מחייו הוא חי ככה. והיה לי כאב בלב על האומנות שהפסידה. זאת אומרת, הוא לא יכול היה לעשות את זה אחרת. אבל אני כן יכולתי לעשות את זה אחרת. אני יכולתי להמשיך, רוב שיריי, למעט השניים הראשונים, שיר לשירים ושובי לים, שנכתבו לפני שנסעתי לארצות הברית, כל השירים שנכתבו אחרי זה כבר הייתי בתשובה. והנה.